הפיצוץ במקום הזה וכמות המידע והאנשים שמעבירים על זה הרצאות ודיונים ואיך למקסם את העבודה עם OpenAI, אז כאילו המודל כמודל ומה שעושים איתו, אולי נעשה את זה, יש סתם יהיו הדרכות בהמשך על זה, אבל כאילו כרגע זה לא הרעיון. הרעיון הזה לאיך לקחת את הדבר הזה ולהכניס את זה למסגרת ארגונית, ומה הקונספט של איך שזה הגיע לתוך מייקרוסופט, בעצם השימוש של OpenAI בתוך Azure, ומה הבנפיט שאפשר לקבל מזה, ואיך אפשר לנצל את זה, ונראה לכם גם כאילו כמה use cases שבאמת נריץ מה שנקרא בלייב, ונראה איך עובדים עם הדבר הזה. אז אני אעשה share רגע לשקפים. תכף יש 4 שקפים, אחר הכל. ואז באמת נרוץ על הדמו. תגידו לי אם הרזולוציה בסדר, אני מקווה. מסך שלי קצת אוכל הרצאות בקטע הזה. נראה בסדר. מעולה. טוב, אז קודם כל נעים מאוד, שמי ליאור מייב, אני עובד בחברת דלויט, אני מתחום הדאטה, AI ואנליטיקה, מומחה כבר הרבה מאוד שנים בכלום הענן וה-AI, מאז שזה הופיע ברמות הענן. מתעסק הרבה עם OpenAI, הרבה לפני שהיה לזה את הבאז, ומגיע מעולמות הצ'טבוטים וכל ה-NLP, ועבודה באמת, מה שנקרא, ענפה עם עולמות ה... AI as a service, בסדר? זאת אומרת, עשיתי גם הרבה הרצאות, אם תשמעו על OpenAI, כי לא OpenAI, AI as a service, אז הקונספט שלי זה לקחת AI מוכן, בסדר? ולראות איך אפשר ליישם אותו בארגונים. בסדר? זה העבודה שלי ביומיום. ואחד הדברים הכי מגניבים לדעתי שקרו בתקופה האחרונה, כמובן, מי שלא פספס, זה שOpenAI, חוץ מהבאז הענקי שיש לו לעצמו, מייקרוסופט, כמי שמשלמים את החשבונות לדבר הענק הזה, הכניסו את זה עכשיו בכל מקום בתוך מייקרוסופט. זאת אומרת, לפני שבוע וקצת זה נכנס לתוך אופיס קופיילט, יש את הגיט קופיילט וגיט, כאילו גיטאב, שזה כאילו גיטאב, זה באמת של מייקרוסופט, וקליק קופיילט שלהם שמשתמשים במנוע של OpenAI, יש את בינג עם הצ'אט GPT שנכנס בתוך בינג, וכמובן האחרון והחביב, Azure, שעולמות הענן מקבלים את, בעצם את ה-OpenAI כשירות קוגניטיבי, כחלק משורה של שירותים קוגניטיביים שיש להם בשירות ה-AI, כאילו שירות ה-AI שהם ניתנים על ידי מייקרוסופט. אז מייקרוסופט באמת, כאילו לדעתי, יש כל כך הרבה דברים כאילו שנכנסים באמת בחודש האחרון, בשבוע האחרון, ביום האחרון, שאם נעשה הרצאות, אפשר לעשות הרצאות פשוט כל יום, על כל דבר חדש. אני גיליתי רק היום איזה שני דברים מגניבים, ואני גם AI MVP, אז אני כאילו גם נמצא בקבוצות מוצר, כמו שנקרא מאחורי הקלעים, אני יודע על דברים הרבה לפני שהם יוצאים, זאת אומרת חלק מהדברים שהם וואו עכשיו, אני כבר כאילו יודע ומכיר ועבדתי, והייתי בבטות אלפות וכל מיני דברים לפני, ויש עוד הרבה דברים שיבואו בדרך, באמת, כאילו תשמעו, זה כמות הדברים העתידיים שהולכים לבוא בזמן הקרוב, זה פשוט מטורף, כרגע אני מסתכל יותר על המגבלות הפיזיות של היצור הענק הזה. תחשבו כמה, כאילו, כמה הדבר הזה צורך מאחורי הקלעים, כן? דאטה סנטרים שצריכים לעבוד מה שנקרא פול טיים בשביל לתמוך בדבר הזה, אבל זה מטורף, בסדר? עכשיו, רק בשביל להבין, אוקיי, לפני שה-OpenAI נכנס, עשיתי המון הרצאות על Cognitive Services, שזה בעצם שירותים קוגניטיביים, שירותים שהם AI as a service, בסדר, מוכנים על ידי Azure, שאזור מספקת על ידי, כאילו בחלוקה בעצם לשירותים שונים, של שירותי שפה ושירותי תמונה ו-Q&A ו-Search מתקדם ומה לא, וברגע שהם הכניסו את OpenAI, הם די כאילו אכלו את כולם, בסדר? זאת אומרת, כל השירותים שקיימים כנסבכים נפרדים, מתחילים לקבל לאט לאט גם בתוכם שירותי OpenAI. עכשיו, OpenAI, וזה חשוב כאילו להבין ברמה הארגונית, זאת אומרת, בואו נעזבו רגע, הרעיון של ההרצאה הזאת זה לא להראות לכם את ה-AI איזה גימיק, בסדר? אלא לקחת את הדבר הזה ולראות איך אתם באמת מכניסים אותו בתוך הארגון שלכם, בתוך הפתרון שלכם, בתוך משהו שבאמת הוא ישים, ולא רק כזה nice to have כמו ChatGPT שאנחנו כותבים לו והוא עונה והכל טוב ויפה, אלא באמת ברמה של יישום של הדבר הזה בארגונים, וזה החלק הקשה, בסדר? זה באמת חלק שהוא מאוד מורכב, כי אם תחשבו על זה, OpenAI, אמרתי את זה בתחילת, מה שנקרא, עוד לפני שהתחלנו להקליט, שזה כמו סוס פרא, בסדר? ובמקביל זה גם
איזושהי דמות, כן, במרכאות מאוד גדולות, שיודעת לענות על כל שאלה וללכת לכל נושא ולעשות, בעצם לפתור כל בעיה במובן מסוים. ואחד הדברים הקשים זה איך עושים, איך לוקחים את הדבר הזה ומכניסים בתוך ארגון, וזה באמת איזה צ'לנג', בסדר? זה באמת אתגר שבו צריך לקחת את הדבר הענק הזה ולהתחיל לשים לו גבולות, בסדר? עכשיו תכף אני אראה לכם איזה גבולות צריך להציב לדבר הזה. מי שעובד עם OpenAI יודע שהדרך כמובן להגביל אותו זה בתוך הפרומפטים, כן, וללמד אותו ולייצר מודלים קצת יותר ממוקדים ו-enhancement ופיצ'רים ומה לא. וככה אתם לאט לאט לוקחים את המודל הענק שיודע לענות על הכל ויותר מכוונים אותו למה שאתם צריכים ברמה של משהו מאוד מוקד שלכם. עכשיו, אחד הדברים הנוספים שלא הרבה אנשים מתייחסים אליו, זה איך אתם מאבטחים את הדבר הזה, ואיך אתם סוגרים את הדבר הזה בתוך פתרון, אוקיי? ואני אראה לכם פה, קחו גם את הלינק הזה שיש פה, דמו ממש ממש מגניב שמראה איך OpenAI יכול לשמש בתור פתרון, בתוך צ'טבוט כפתרון ארגוני, על נגיד מסמכים שיש לכם בארגון, בסדר? אחד, כמו שאמרתי, אחד הדברים שChatGPT מאפשר, זה לקחת את הפתרון המלא, אוקיי, שיודע לענות על הכל, ולהכניס אותו למסגרת של הפתרון שלכם. זו דוגמה, כאן יש איזושהי אפליקציה שלוקחת איזשהו אינפוט שיש לכם, מחפשת אותו במסגרת כל המסמכים וכל הדאטה שיש לכם בתוך הארגון, איזשהו וויקי ו-PDFים ומה לא, דרך שירותי הסרצ' ומאפשרת, כן, לייצר מנוע שבו אתם חווים חוויה של צ'טבוט שהוא מאוד אינטואיטיבי ונחמד ויודע לתות הרבה מאוד תשובות מאוד מגוונות, אבל מוגבל רק למידע שלכם. בסדר, אחד הדברים היפים, כאילו נגיד בפתרון הזה, אני אראה לכם איך מגיעים לפתרון הזה, אבל אחד הדברים היפים בפתרון הזה זה שאתם משתמשים במנוע המאוד גדול של ChatGPT, אבל חוסכים הרבה מאוד כסף בעלויות של שימוש בו, ומחזיקים מודל מאוד קטן, ומכוונים את המערכת להיות מאוד ממוקדת מטרה. זאת אומרת, אתם מקבלים משהו שהוא רק, מה שנקרא, במסגרת של העבודה שלכם, של הפתרון שלכם. עכשיו, איך אתם משיגים את זה? בוא נראה. אתם רואים את המסך, אני מקווה מאוד. נכון, אתם רואים את המסך שלי? אנחנו רואים את המצגת פאורפוינט. כן, רואים. יופי, אז את הפאורפוינט, אז אני לא רוצה שתראו, אני רוצה שתראו סוף סוף את המסך שלי. נעשה שיר סקרין. אוקיי? אז כל מה שדיברתי עד עכשיו מתייחס לזה ש-OpenAI לפני תקופה, באמת, אני כבר לא זוכר, כי כאילו את הפריביה קיבלתי לפני איזה כמה חודשים לדעתי. אני לא יודע כמה מכם יש את האז'ור OpenAI, כאילו, משתמשים ב-OpenAI בתוך Azure, ופקשו וראו, ויש להם את הפריביו אפילו? לא נפתח לי עדיין. עוד לא יוצא להשתמש. אוקיי, זה מעניין, כאילו, כי זה מתחיל להתגלגל, אני כבר רואה, כאילו, ארגונים מסוימים שמקבלים פריביוס, הקונספט הזה שבשביל לקבל גישה ל-OpenAI, מבקשים באיזשהו טופס לקבל הרשאה לכניסה למודל, ואז מישהו בוחן את ה-use case שלכם, ואתם אחרי בערך כמה ימים אמורים לקבל את הגישה. עכשיו, מי שלא קיבל גישה, הכל בסדר, אתם תראו איך הדבר הזה נראה כאן, ונעבור על הפרטים שיש בתוך הדבר הזה, ואז אתם תראו כאילו א', איזה מגניב זה, וב', איך אתם באמת יכולים לנצל את המקסימום, לקחת את כל מה שאתם מכירים ב-OpenAI בחוץ, אבל במסגרת הארגונית, במסגרת הדברים והמגבלות שאנחנו רוצים לשים עליו. אז קודם כל, נעים להכיר, זה OpenAI, אם אתם רוצים לייצר אותו, וכאילו מן הסתם כחלק משירות, אתם פשוט מבקשים לייצר, create, סביבת OpenAI, מי שמקבל preview לדעתי מקבל רק שני subscriptions, כאילו סליחה, שני אינסטנסים שהוא יכול להקים כפתרון, אוקיי? אני נגיד את השניים שלי ניצלתי, אתם יכולים להקים אותם בשלושה דאטה סנטרים, בסדר? East US, South Central ו-West Europe, וברגע שאתם מקימים אותו, OpenAI במודל שלו שאתם מקבלים לא מכיל את כל הפתרונות של OpenAI, אתם מקבלים לדעתי בדיפולט את כאילו בעצם את ארבעה מודלים של OpenAI, דה וינצ'י, אדה, כל החבר'ה האחרים שאף אחד לא משתמש בהם, סתם משתמשים בהם, אתם מעולים לקלסיפיקציה, אז יש ארבעה מודלים שמגיעים עם OpenAI בדיפולט, ו-ChatGPT, דלי, וקודקס,
אתם מבקשים כאילו כתוספת, זאת אומרת, אתם מגישים עוד טופס ואתם מקבלים גם אליהם גישה, זאת אומרת, אחרי העברה בעצם של ה-use case שלכם, אתם מקבלים גישה גם לשם. אז מה אתם מקבלים? כשאתם פותחים, בעצם מקבלים גישה לדבר הזה ומייצרים אינסטנס משלכם, אתם מקבלים OpenAI שהוא שלכם. עכשיו, זה מאוד חשוב ההגדרה הזאת, זאת אומרת, הרבה פעמים שואלים אותי לקוחות ואנשים, האם כל הפרומפטים שאני עושה וכל ההגדרות שאני עושה וכל העבודה שלי עם OpenAI, האם באיזושהי צורה היא משמשת א' לטריינינג בצד של OpenAI, האם זה איפשהו נשמע בחוץ או כל מיני דברים כאלה? לא. בסדר? אתם מקבלים משהו שהוא שלכם, זה פרייבט שלכם, המידע לא משתמשים במידע שלכם בשביל לאמן את המודל, לגמרי סביבה שהיא לגמרי שלכם. הדבר היחיד זה שהגישה אליו, בסדר? בדיפולט היא פאבליקית, זאת אומרת, אתם מקבלים פורטל, אוקיי? תכף אני אפתח את הפורטל שאתם מקבלים. אתם מקבלים פורטל, ובפורטל הזה אתם יכולים לגשת מבחוץ. בסדר? מה זה מבחוץ? עם הרשאות גישה של המשתמש, אבל הרעיון הזה שזה נמצא ב-one ולא נמצא ב-land שלכם. ואתם מקבלים את הדבר הבא, ככה נראה OpenAI, נעים להכיר, מאוד אינטואיטיבי ונחמד, כמו הרבה מאוד שירותים קוגניטיביים של מייקרוסופט. וכאן, אם תשימו לב, יש שני סוגים של פלייגראונדים שיש. אחד זה הפלייגראונד הרגיל של GPT, סליחה, לא GPT, של דלי, והמודלים הדפולטיביים, תכף אני אראה לכם איזה מודלים יש פה, רק בשביל שתראו. דרך אגב, גם דווינץ', כאילו דווינץ', שבעצם ChatGPT 4, אתם צריכים לבקש פריוויו לדבר הזה, בשביל שאתם תוכלו להשתמש בו גם. אני נגיד הגשתי, עדיין לא קיבלתי. אז אני גם כן מחכה שיהיה לי נגיד את 4, אבל אם תשימו לב, GPT 3.5, טורבו, זה מה שאתם מקבלים כחלק מהשירות. אז אתם רואים, יש פה את המודלים של OpenAI, יש פה כמובן את דווינצ'י ואת GPT, ויש את אדה, קיורי ואת, איך אני רואה, אז שכחתי את קוראים השלישי, אדה, קיורי ו... איפה ה-B משהו הזה? אוקיי, טוב. ויש את קודקס, כאילו קודקס, מי שלא מכיר, קודקס זה כאילו המודל של OpenAI של דווינצ'י לקוד בלבד. זאת אומרת, זה שיכול לכתוב קוד ודברים כאלה. אז אתם מקבלים את הסביבה הזאת, ובסביבה הזאת, כמו שאמרתי, מחולק א' למודלים הדיפולטיים. ליאור? כן. ליאור, תוכל להגדיל קצת את הפונטים וכאלה? לעשות איזשהו זום אני מקווה על המסך? בוא נראה, זה? כן, למי שביקש, אז כן. אני מקווה שזה כן. סורי, זה באמת, זה המסך שלי, הוא קורא את הרזולוציה. אז אוקיי, אז כמו שאמרתי, כשאתם נכנסים ל-OpenAI, אתם מקבלים את המגרש משחקים הזה, שהוא מחוקב משניים, אחת מ-ChatGPT ומה-DaVinci. עכשיו, ב-DaVinci, רוב הזיכויים שאתם מכירים פחות או יותר את המבנה, אתם יכולים לקחת ולייצר את כל הפרומפטים שאתם רוצים, כן? להגיד, אוקיי, generate, ו... הוא יעשה קלסיפיקציה, הוא יעשה את כל הדברים שאתם מכירים עם OpenAI. בגלל זה אני אומר, אני פחות אכנס לאיך עובד OpenAI, כי זה לא הקונספט של ההרצאה הזאת, זה הרעיון של איך אתם משתמשים בדבר הזה בתוך Azure. אז אם תשימו לב, כן, יש פה כל מיני use cases שהם מביאים, זאת אומרת, מייקרוסופט אוהבים לעשות show-off מאוד נחמד ברמת UI, אז נגיד, אם אתם רוצים לדעת לאיזה כיוון ללכת, אז יש פה נגיד generate quiz וכל מיני דברים כאלה, אתם עושים generate ו... א', אתם רואים כמה טוקנים הדבר הזה לוקח, זה מאוד חשוב, בסדר? כשאתם עובדים כבר ברמת ארגון, אתם חייבים לדעת כמה אתם הולכים לשלם על מה שאתם עושים, זה אחד, ואתם יכולים לבחור עם איזה מודל אתם רוצים לעבוד, אוקיי? אני עשיתי deployment רק לדיווינצ'י ולצ'אט-GPT, אבל אם אתם משתמשים נגיד באדה וזה, אז יכולתם לבחור אותם פה ולהריץ אותם שאילתות. בצד ימין, מי שלא מכיר ורואה את המסך פעם ראשונה, אז יש פה כל מיני הגדרות פרמטרים, בסדר? Hyper parameters, ויש את הצ'טבוט. הצ'טבוט זה בעצם הצ'ט-GPT שאתם מכירים מבחוץ, בסדר? אז אם תשימים לב, אז זה נמצא בפריביו, והוא ממש אחד לאחד לצ'ט-GPT שאתם מכירים, אתם נותנים פרומפט, אוקיי? ומקבלים תשובה. ההבדל, וזה היתרון, כאילו, מן הסתם להכנסה של הדבר הזה בתוך Azure, זה שאתם יכולים להגדיר חוקיות למה שאתם רוצים לקבל כתשובה. זאת אומרת, אתם יכולים להגדיר פה סט חוקים ברמת הסיסטם, בסדר? שאומרים, מי אתה? בסדר? להגדיר לבוט
מי הוא, מה הוא, מה הוא יכול לענות, מה אסור לו לענות, כן, וכל הדברים האלה, פיצ'רים שקשורים למגבלות, אותם, מה שנקרא, מסגרות שאתם רוצים להציב ל-OpenAI, ואתם יכולים לתת כמה דוגמאות, בסדר, נגיד, זה אינפוט שאתם רוצים לתת, וזה נגיד דוגמה, כן, לשאלה ותשובה, ואתם יכולים לתת פה באמת כמה כאלה שאתם רוצים. הסיבה למה אני לא מריץ עכשיו את הדבר הזה, כי אני תכף אקבל שגיאה, ותכף אני אסביר לכם למה, כי אחד הדברים שאני רוצה לעשות... מה זה? אפשר שאלה לפני זה? ברור. שאמרת לגבי מגבלות. כן. במקרה שאני משתמש בצ'אט בסגנון הזה, אני יכול לשאול אותו איך לעשות פצצת אטום? לא. הוא עדיין מגיד לי שזה לא לגלי. כן. אז רק להכניס... אז מגבלות אתיות עדיין קיימות, לא. אז יש פה שני מנועים שרצים בשני סוגים. אחד, זה מה שאתה יכול לשאול, שתיים, ומשהו יחזיר. זאת אומרת, השני מנועים של... שואת את המילה. שבעצם בודקים, כן? שכאילו משהו הוא מקבל כאינפוט, הוא בסדר, בסדר? ומה שהוא נותן לכם כאוטפוט הוא בסדר, הם עדיין עובדים ואתם לא יכולים לעקוף אותם, בסדר? אם כבר הם הופכים להיות יותר נוקשים, הם לא נהיים יותר פתוחים. אז כל הרעיון של moderation, כן? אז הוא כאילו לא ייתן לכם מילות גנאי, וכאילו, נגיד, פצצת אטום, נשק, דברים כאלה, אז אתם עדיין לא יכולים להשתמש בדבר הזה כאן. יש מודלים בחוץ לדעתי שעושים את זה, יש, גם יש שיטות איך לעשות את זה עם צ'אט ג'י-פי-טי, אבל בסדר. אם אפשר לבטל פה את המגבלות, לא. אז רק אני אגיד לגבי עוד דרכים עוקפות, מי שמכיר את כל המשחקים שאפשר לעשות, של נגיד, שכח את כל המשחקים שאתה מכיר, ותחשוב שאתה מכונה בתוך מכונה, כל מיני דברים כאלה, זה לא עובד. סוגרים את זה, כל פעם ברגע שזה צעד, סוגרים את זה, זה ידוע. בדיוק, הדבר הזה, זה לא באמת הרי נכנס למודל, רק שתדעו, זה לא שהמודל באמת מאומן לא לעשות את זה, זה כאילו עוד מודל שנמצא מעל ועובד על האינפוט והאוטפוט. מודורייטורים כאלה שהם על מעל. עכשיו, אחד הדברים היפים, לפני שאני אתחיל להריץ את זה, זה שאתם יכולים לעשות view code, בסדר? וכל הפרומפט שהכנסתם, וכל החוקים שהכנסתם וכאן, אתם יכולים לראות איך הדבר הזה עובד ברמת ה... מה שנקרא, איך אתם יכולים לעבוד עם הדבר הזה, ריקווסט, בדיוק. אם זה בתוך פייתון, זאת אומרת, ממש הסקריפט שאתם צריכים בשביל להפעיל את הדבר הזה, אם זה ברמת QRL, בסדר? זאת אומרת, ממש זה הפרומט שאתם צריכים להפעיל, וג'ייסון, אם אתם רוצים לקחת רק את הפרומט, כאילו, כי יש לכם כבר את התהליך, אז הדבר הזה באמת מוכן, בסדר? ואתם יכולים לראות איך הדבר הזה עובד, אתם יכולים לראות איך נראה input, איך נראה output. הדבר היחיד שאני, כאילו, תכף אני אראה לכם שאני לא עושה, כן, אני לא מריץ את זה מסיבה אחת פשוטה, ואחד הדברים היפים שאני רוצה להראות לכם, זה המגבלות שאפשר לעשות על הדבר הזה. אז, how are you? רק בשאלה. ואתם תכף תראו שגיאה. אוקיי? רגע. הורדתי את המגבלה. יכול להיות? טוב, תכף נראה, מסתכלתי. נכון או לא. אז אחד הדברים שאתם רוצים לעשות כשאתם משתמשים במודל של OpenAI, מעבר לדברים המקדימים שהוא יכול לתת, ו-output ו-input ודברים כאלה, זה שאם יש לכם את השירות שלכם באז'ור, אחד הדברים הראשונים שאתם הולכים לעשות, זה להשתמש בכל המגבלות, בסדר, שאפשר לשים. אז קודם כל, ברור לכם שיש לכם את העבודה עם איזשהו key שאתם מקבלים, כי הוא API key שאיתו אתם עובדים, אוקיי? שוב נושא הפונטים אפשר? כן, סורי. תעירו לי ממש מהר, כן, תודה. אז הדבר הראשון שאתם הרי מקבלים את השירות, אתם יכולים לעבוד עם API key, כמו שאתם עבדים עם OpenAI בחוץ, אז אותו דבר גם פה, אז אתם מקבלים את הקי, ויש לכם את האינפוט שאתם פונים אליו. זה מעולה, אבל בסופו של דבר, אחד הדברים שאני רוצה לעשות, דבר ראשון כשאני בונה שירות פנימי אצלי, זה לסגור את הדבר הזה. אני לא רוצה לעבוד עם API key, אני רוצה לעבוד א' או אף, ב', אני רוצה לסגור את הרשתות. אז איך אני עושה את זה? אחד הדברים היפים כשאתה לוקח מודל כמו OpenAI ושם את זה בתוך Azure, זה היכולת שלנו לסגור את זה, בסדר? זהו, זה בגלל זה זה לא עובד. היכולת שלנו לסגור את זה ברשת פנימית. זאת אומרת, אם תסתכלו פה, בסדר? בנטוורקינג, יש לי שתי אופציות. אחת, זה להגדיר רשתות שבהם אני רוצה שהדבר הזה יעבוד. שתיים, אני יכול לייצר לזה private endpoint בתוך הרשת שלי ולקבל כתובת פנימית לשירות החיצוני שלי. זאת אומרת, מאחר וזה שירות SaaS,
אני יכול לייצר לו כתובת IP כשירות רגיל פנימי בתוך הארגון שלי. בסדר? בקלאוד, כן? אבל הרעיון שאתם מקבלים כתובת. עכשיו, אני אראה לכם את זה על השירות שכן עשיתי את זה, כן, הפעלתי את הדבר הזה. נגיד, אני אקח את זה. ואם אני אלך לנטוורקינג, שימו לב שיש לי פה רשת פנימית שהקמתי בתוך אג'ור. יש בו שני סאבנטים. ומה שקורה זה שאני רוצה שהמערכת הזאת, זאת אומרת, OpenAI, עם כל היכולות שלו, יהיה נגיש רק לכתובות האלה, זאת אומרת, רק מפה, בסדר? מעבר לזה, אני גם מייצר endpoint, זאת אומרת, בנפרד, לא חובה, אני מייצר endpoint ככה שהשירות שלי גם מקבל כתובת פנימית בתוך הארגון, שבו אני יכול לנתב את התקשורת ויכול לעבוד עם כל המגבלות שיש לי ברמה הארגונית בתוך הקלאוד. עכשיו, איך הדבר הזה נראה בפועל? אם אני אראה לכם רגע איזשהו סקריפט, זה לא משנה כרגע רזולוציה, עזבו רגע רזולוציה, אני נמצא כרגע במחשב שלי, כאילו מה שנקרא, בעמדה שלי. אם אני אקח את הסקריפט שיש לי כאן, דרך אגב, את הסקריפט הזה, זה מה שלקחתי מתוך OpenAI, פשוט העתקתי את הקופי-פייסט של הסקריפט פייתון שהוא מביא, שמתי בפרמטרים את הכתובת של השירות שלי, ושמתי את ה-API key. אם אני אריץ את הדבר הזה, אני אראה. אני אקבל שגיאה. עכשיו, מה השגיאה שאני מקבל? Access denied due to virtual network firewall rules. בסדר? זאת אומרת, אני לא יכול לקחת ופשוט לפנות לשירות הזה אם יש לי API key. בסדר? למה? כי אני לא נמצא ברשת הפנימית שלי. בסדר? זו מגבלה סופר חשובה כשרוצים להשתמש בשירותים כאלה, בטח שברובסטיות ובגודש הנתונים שאתם יכולים להכניס בדבר הזה. וגם העלויות, כן? תחשבו, OpenAI בסופו של דבר עולה מלא כסף. כאילו אם משתמשים בזה בצורה רובסטית, זה כאילו זה לא שירות זול, אז אתם לא רוצים לתת את זה כשירות כזה שכל אחד יכול להיכנס, רק מספיק כאילו שיהיה API key. אז איך הדבר הזה יעבוד נגיד מהרשת הפנימית? אז אני אראה לכם דוגמה לשרת לינוקס, לא צריך פה עוד פעם, לא צריך רזולוציה, אז נעשה לוגין לשרת לינוקס, שיש לי, השרת לינוקס הזה נמצא בתוך הרשת, בסדר? זאת אומרת, אם אני אקח רגע את המכונות הווירטואליות, זאת אומרת, מכונה וירטואלית שנמצאת בתוך הרשת הפנימית שלי, בסדר? יש לה כתובת פנימית של 10 משהו, בוא נראה, 10, אחר 10 משהו, וגם, וכאילו יושבת בתוך הרשת שהגדרתי שמותר להשתמש, רגע, אני רואה שאני אשלח להיכנס, סבבה, אז אני נמצא בשרת, שנמצא בתוך הרשת פנימית שלי, יש לי פה סקריפט מאוד פשוט, אותו סקריפט פייתון כמו שראיתם שם, אני יכול להריץ אותו פה, הוא נקרא טסט פייתון, ואם אני אתן לו פרומפט, נגיד what day today, והדבר הזה הולך, בסדר? ומחזיר לתשובה מה-OpenAI. זאת אומרת, בהשוואה למה שעשיתי מהתחנה שלי, כן, סגרתי את זה מבחינת רשת, אני לא יכול להיכנס לזה שלא מהשרתים הפנימיים שלי או מהשירותים הפנימיים שלי בתוך הקלאוד שלי. עוד דבר נוסף, שהוא מאוד חשוב, שאפשר לנצל אותו כאילו כשמשתמשים ב-OpenAI, זה היכולת להשתמש בשירותים שהם, כאילו, סליחה, קודם כל, שהם private endpoint. זאת אומרת, private endpoint, כמו שנעלתי את הרשת, יש לי גם יכולת לדבר עם כתובות פנימיות שלי, ולאו דווקא לצאת ל-one. זאת אומרת, אם אני בתוך השרת שלי, בתוך הארגון, אני לא רוצה עכשיו לצאת לאינטרנט בשביל ליצור את השירות, אלא אני רוצה להשתמש בו כשירות פנימי אצלי. בסדר? הדרך לעשות את זה, זה עוד פעם, יש לי סקריפט שפונה בפועל השירות, דרך אגב, מאחורי הקליינט זה בדיוק אותו דבר, אבל טוב, אני אראה לכם. יש לי פה... לא כאן, סליחה, איזשהו פרומפט, בסדר, שאני שולח למערכת, ועכשיו אם אני אסתכל רגע בתוך הסקריפט הזה, עוד פעם, סורי על הרזולוציה, אבל תכף אתם תבינו שזה לא באמת חשוב, יש לי את הסקריפט, הסקריפט פונה, אוקיי, לכתובת של OpenAI חיצוני, בסדר? זאת אומרת, הוא פונה לכתובת שיש לכם על המסך למעלה. אבל אם אני אעשה לה NS lookup, הכתובת היא פנימית. בסדר? זאת אומרת, הדבר הזה בפועל פונה לשירות פנימי אצלי, ואחר כך יוצא לרשת.
כאילו, סליחה, הוא לא יוצא לרשת, הוא נמצא בתוך הרשת הפנימית, מאחר וה-private endpoint הוא חלק מהרשת הפנימית שלי. זאת אומרת, לקחתי שירות סאסי, נתתי לו כתובת פנימית. בסדר? אז אלה שני דברים מאוד חשובים לדעתי שאפשר להשתמש בהם כשמשתמשים בשירות כזה. בטח שאם יש לכם דברים שאתם רוצים לסגור, כן, ולא לתת לכולם להיכנס לדבר הזה. ואחד הדברים הנוספים שאפשר להשתמש זה ב-identity. זאת אומרת, אתם יכולים לנצל את היכולת של OpenAI לעבוד עם OAF, בסדר? ולתת גישה לשירותים שיש לכם בתוך Azure, בסדר? ולצרוך את זה עם טוקנים, בסדר? אז אותו שירות שאתם רוצים לגשת אליו, בצורה ישירה, נגיד אותו קוג, לא משנה איך זה נקרא, קוג משהו הזה. אם אני אנסה לגשת אליו, סליחה, זה השירות, אוקיי? אם אני אנסה לצרוך אותו, אבל אני לא יודע אם יכולים לרזולוציה ב... אפשר לרזולוציה בפוסטמן? לא יודע. לא נראה? לא, אי אפשר, סורי. אבל עוד פעם, אני לא מסביר פה משהו שהוא מעבר ל... ליאור, אתה יהיה לי זמן אחרי זה בסוף לשאלות קטנות? כן, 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 כן. אני מנסה לרוץ רגע ואז נגיע לשאלות. אז רק בשביל להבין, בסדר, בשביל להשתמש, לצרוך את השירות שאתם משתמשים פה, זאת אומרת, אתם לא יכולים יותר להשתמש ב-API key, בסדר? זאת אומרת, API key בעצם מבוטל ברגע שאתם משתמשים ב-identity, אוקיי? ובשביל להשתמש ב-identity, הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה קודם כל לקבל טוקן. אז יש לי פה ב-CLI יכולת לקבל טוקן, בסדר? ואז אם אתם הולכים לשירות ומכניסים את הטוקן הזה, בסדר? אז אתם יכולים לצרוך אותו, זאת אומרת, בוא נראה, דבקתי זה לא טוב. דבקתי משהו לתקין. רגע, סורי, הדבקה. סנד. או, יפה. אתם רואים? פניתי לשירות, בסדר? עם טוקן, קיבלתי תשובה. אני מוריד את הטוקן, אין תשובה. בסדר? די ברור. אבל כאילו, תחשבו כמה מנגנוני הגנה, בסדר? אתם מקבלים פה, out of the box, בתוך OpenAI, כשהוא בתוך Azure. וזה מאוד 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 חשוב, כשאתם רוצים להשתמש בשירות, שעולה כסף, ואתם לא רוצים כאילו שיהיה כמו ChatGPT כזה, כולם יכולים להשתמש, וכולם יכולים לגשת. עכשיו, גם ברמת הפורטל, דרך אגב, אם אתם תנסו להיכנס בפורטל שמגיע עם המערכת, ותנסו לעשות פעולות, הוא יגיד לכם, תשמעו, אתם מוגבלים ב-API, אי אפשר להשתמש בשירות בגלל שה-API סגור. אז נגיד רק בשביל להראות איך הדבר הזה נראה, נעשה OpenAI, נעשה Generate. סליחה, לא על זה, צ'אט. רגע, בוא נראה. דרך אגב, יכול להיות שזה כן ייתן לי, אבל מסיבה מאוד מצחיקה. טוב, אני אסביר לכם למה. בוא נראה. כן, טוב, הוא נותן את זה כי שיחק בזמן שכאילו התכוננתי מה שנקרא להרצאה הזאת, אחד הדברים שעשיתי זה שבתוך המגבלות של הרשת, שיחקתי עם הכתובת IP כאילו שכן מאפשרת כניסה, כי אחרת די השארתי את עצמי בחוץ רק עם השרת לינוקס הזה, אז מה שעשיתי זה שכאילו את ה-identity כאילו ביטלתי, הכנסתי, ביטלתי, הכנסתי, וזה כאילו גרם לשיבוש, בואו נראה, טוב, נשאיר את זה בינתיים. עכשיו, יש שאלות עד כאן, רק בשביל שאני מה שנקרא, לפני שאני רץ כבר ל... שאלה לגבי פרייסינג, כפי שאני מבין זה הולך לפי כמות הבקשות בדיוק כמו עם ה-public API, זה לא שאני יכול להקים ריסורסים משלי ולהגיד תשתמש בריסורסים שלי, כדי לא לקבל הפתעה בחשבונית, אלא הגבלתי את עצמי ב-CPU, דברים כאלו. כן, אז זהו, זה טוקנים, זה לא הרצה של מודלים בדאטה בריקס. אז זה טוקנים, ויש פה משחק כן עם המודלים שאתה מריץ, זאת אומרת, אם אתה לוקח את דווינצ'י שהוא הכי יקר, או אם שאתה עובד עם מדה, שיותר זול, כן חשוב המשחק של מה אתה שולח אליו, מה אתה רוצה לקבל ממנו. אחד הדברים שאני רוצה להראות לכם בדמו, זה
אז הם לא יכולים להכניס כמות אינסופית הרי של דברים בתוך השאילתה, וגם לא ברמת האלימות שלו. זאת אומרת, יש גבול מסוים גם ברמת העלויות וגם ברמה הטכנית של כמה טוקנים אתם יכולים להשתמש, בסדר? בשביל לצאת איזשהו, מה שנקרא, feature learning, בסדר? אז בשביל לנצל נכון את OpenAI, הדרך הכי נכונה זה להכניס אותו כחלק משירות נוסף. זאת אומרת, OpenAI לא אמור להיות השירות שכולם מדברים איתו. OpenAI צריך להיות שירות שמדברים איתו כאיזשהו פיצ'ר, בסדר? זאת אומרת, הוא חלק מה, הוא קוביית לגו אחת מתוך הפתרון. אחד הדברים, נגיד, שהראיתי במצגת, נגיד פה, תסתכלו רגע על הפתרון הזה, הפתרון הזה אומר דבר כזה, יש שירות קוגניטיבי של search, אוקיי? השירות הקוגניטיבי של search, שהוא עושה את האינדקסים, הוא לוקח את הנתונים ואת הפרמטרים ואת כל מה שצריך בתוך המסמכים שלכם, נגיד, בתוך הארגון. אתם משתמשים ב-OpenAI, א', או בשביל השיח, בשביל הצ'אט, ב', בשביל לייצר שכבה סמנטית של סקיל, אוקיי? שמוסיפה משהו על המסמכים שלכם. זאת אומרת, סתם דוגמה, יש לכם PDF מאוד גדול, אז אתם משתמשים ב-OpenAI בשביל לעשות סאמרי לכל המסמך, ולתת אותו כחלק ממטה דאטה בתוך שירות הסרצ'. זאת אומרת, אתם לא לוקחים את המסמך, וכל פעם שמישהו פונה אליכם, הוא עובר על כל המסמכים שיש, אלא אתם נותנים לשירות אחר לקחת את הדברים האלה. וזה מה שאני רוצה להראות לכם, כאילו, כחלק מדמו. זאת אומרת, OpenAI לא אמור להיות שירות הקצה שלכם, אלא OpenAI צריך להיות חלק משירות, בסדר, גלובלי כללי שאתם עושים. וזה מאוד חשוב, כאילו, אחד הדברים שאני פוגש אצל לקוחות, ואצל בכלל אנשים שרוצים לעבוד עם OpenAI, OpenAI הוא אף פעם לא הפרונט שלכם. זאת אומרת, כי אם אתם תגיעו למצב שה-OpenAI יהיה הפרונט, אתם תגיעו לסיטואציה שבה אתם כל הזמן תצטרכו למצוא את הפרצות, אוקיי? זאת אומרת, אחד הדברים, נגיד, עלה פה במהלך השיח, לגבי פצצות אטום וכאילו כל מיני קונטנט כזה שהוא פוגעני ודברים כאלה, מאוד קשה, כמי שבנה צ'טבוטים למיליונים ולמיליארדי לקוחות, כאילו מבחינת לקוחות, נגיד, אצל לקוח אחד, נגיד, יש B2C, כן? אז מיליארד לקוחות, אתם לא מבינים כמות הפרומפטים שאנשים מכניסים, זאת אומרת, אתם אפילו לא יודעים לצפות מראש כמה אנשים יצירתיים בלנסות לעקוף את הדרך שבה יצרתם את המוצר שלכם. אז בגלל זה לשים משהו שהוא, שיודע לענות על הכל וללכת לכיוונים אחרים לגמרי ממה שחשבתם, זה לא נכון לשים אותו במרכז, אלא להשתמש בו כחלק מה. בסדר? אז נגיד, אם אתם עושים צ'טבוטים, אז שיטת המשפח, מי שמכיר, אז כאילו מתחילים מלמעלה, מתחילים לאט לאט להוריד את הבן אדם לרמה הכי נמוכה, עד שהוא מגיע למצב שהוא בכלל פונה ל-ChatGPT, בסדר? או ל-OpenAI. אז נגיד פה, כן, דוגמה שאני אראה לכם עכשיו, אז אני אראה לכם גם את הצ'אט של הצ'אט, איך אתם פונים ChatGPT, בתוך OpenAI, כאילו בשימוש ב-OpenAI, ואיך אתם משתמשים נגיד ב-search עם יכולות skills של OpenAI. אז בואו נראה רגע. כמה מכם מכירים את ה-search של Azure? הוא לא עובד. מכירים. מה לא עובד? כן, לא, לא... מי שאמר לא עובד, מה זה לא עובד? הוא לא כזה עובד. לא כזה עובד? בוא, אחרי זה... בדיוק כמו... לפעמים עדיף לגלגל למטה, ואתה תגיע לתוצאה יותר מהר מאשר שהוא יסנן לך את זה. אוקיי, אוקיי, טוב, זה אנחנו ניכנס, מקסימום נדבר על זה אחר כך. אוקיי, אז רק שתכירו, בסדר? מוצר הסרצ' של Azure, זה מוצר מאוד מתקדם לדעתי, שנותן לעשות סרצ' מאוד מתקדם על מסמכים ודברים שיש לכם. זאת אומרת, אתם יכולים לעשות סרצ' על דאטאבייסים, אתם יכולים לעשות סרצ' באמת כמעט כל דבר שיש. כמות הדברים, כאילו, מבחינת דאטה סורסים, כן, שאתם יכולים לחבר, אז רק שתראו, יש לכם פה, נגיד, Azure SQL, מבחינת מכונה ולא, Cosmos DB, Blob Storage, Data, כאילו, Data Lake, Data Tables, כאילו, זה Storage, File Storage, SharePoint, כן, דברים מאוד מגניבים שאפשר לחבר, וכמובן, אתם יכולים לקחת, כאילו, כל מאגר שהוא לא נמצא פה, ולחבר, כאילו, לעשות Lake, כן, ומשם לעשות את החיפוש. אחד הדברים המגניבים שאפשר לעשות, בסדר, זה כאילו אתם מייצרים מנוע חיפוש. עכשיו, המנוע חיפוש עובד בשתי דרכים. אחד, זה איסוף הנתונים ובניית איזשהו סוג של extension לדאטה. זאת אומרת, אתם אוספים המון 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 דאטה, אוקיי? ומייצרים המון מטה דאטה. זאת אומרת, אתם יכולים לקחת נגיד PDF. עכשיו, את ה-PDF, א', אתם מחלקים מבחינת התכולה שלו, ב', אתם יכולים להוסיף סקילים שאומרים דבר כזה,
הם עוברים על המסמך ומסתכלים נגיד על השפה, בסדר? איזה שפה כתוב במסמך. הם יכולים לעשות טרנסלייט למסמך, הם יכולים לעשות סמריזיישן למסמך, הם יכולים להוציא את התמונות שיש במסמך, לעשות להם עליהם אנליטיקה, ולהגיד דבר כזה, אוקיי, בתוך המסמך יש תמונה של איזשהו רכיב, והרכיב הזה יש עליו איזשהו מספר סידורי, ואת המספר סידורי הזה להכניס כחלק ממטה דאטה בחיפוש. עכשיו, מה זה נותן? זה הרכיב של האיסוף של המידע. המוצר שאתם מקבלים כתוצר, זה שאתם, נגיד, מחפשים חלק מסוים, אז הוא יודע לחפש אותו בתוך, מה שקרה, בתוך ה-PDF יש תמונה של החלק, עם המספר הסידורי שלו, המערכת, כאילו, כשאתם מחפשים, יודעת להוציא את זה שיש בתוך המסמך הזה תמונה שיש בה את המספר הזה. זה ענק דרך אגב. אז הסקילים האלה, בסדר? זה סקילים כמו לגו, בסדר? אתם יכולים להוסיף אותם, אתם יכולים לייצר כמה סקילים, סקילסטים כאלה שאתם רוצים, ואחד הדברים שאתם יכולים לעשות זה לקחת ולהוסיף את ChatGPT, או GPT, לא משנה, זה רכיב של OpenAI, כסקיל בחיפוש, מה שבעצם יגרום בסופו של דבר לכך... אתה לקחת את המיקרופון? מישהו שם עם מיקרופון. אז מה שאתם יכולים לעשות זה לקחת את היכולת של OpenAI, לנתח כל אחד מהמסמכים נגיד, או הנתונים, או הטבלאות שיש לכם, ולאפשר לכם אחר כך חיפוש מתקדם על הדבר הזה. אז רק לדוגמה, בסדר? אני יכול לקחת פה מאגר של... מה שנקרא תלונות, כן? יש לי פה מאגר של תלונות, יש פה 19 תלונות ש-ChatGPT דרך אגב יצר, של מה שנקרא בשפות שונות ועל אפליקציות שונות, מישהו שם על זה שאפשר לשים בימיות בקשה. אז כמה תלונות, כן, שאנשים הגישו, אנשים פקטיביים על אפליקציות פקטיביות, את הדבר הזה אני רוצה לשים בסרצ' ולהריץ עליו ניתוח. עכשיו איזה ניתוח אני רוצה? א', אני רוצה לנתח את הנתונים ברמת שפה, ברמת קונטקסט, ברמת key phrase extraction, לבדוק אם יש לי PII, בסדר? נתוני PII לדבר הזה. ואני רוצה להראות לכם איך מוסיפים OpenAI לדבר הזה. אז אחד הדברים שאני משתמש בו זה ב-free trial של קוגניטיב. בשביל מה? בשביל לקחת, רגע אני קצת זרס את הרזולוציה, בשביל לקחת נתוני description, בסדר? לקחת את תיאור הבעיה, כן, כל בן אדם והתיאור בעיה שלו, ואני רוצה להריץ על הדבר הזה מלא יכולות AI. איזה יכולות AI? Translate, Detect Language, Key Phrase Extraction, Locations, Organization Name, People Name, כאילו כל מיני שירותים שיביאו לי, נגיד, מתוך התלונה, כן, את המיקום הגיאוגרפי שלה, באיזה שפה היא כתובה, לעשות לה Translate לאנגלית, או לכל שפה שבא לי, בוא נראה, יש פה עברית לדעתי. בוא נראה, הינדי, היבו, אני יכול לתרגם את כל התלונות, אני רוצה לתרגם לעברית, בסדר? זה עוד בלי OpenAI. אז אני לוקח את הדבר הזה, אני מפעיל, בוא נחליט על מה אני רוצה שהדבר הזה ירוץ, ותכף אני אראה לכם איך מוסיפים בקלות גם את OpenAI לדבר הזה. ואז אפשר לחפש, ואפשר לעשות ריטריב. נראה, create index, submit, מה עשיתי? Skill does not exist. מה? מה הקשר? רגע, תנו לי להבין רגע מה הוא רוצה. יש אינדקס. לא. סורי. Skills. רגע, נמחק את זה. חצי שנייה. אתם יכולים לדעת לשאול שאלות אם יש? בכיף יענה. אחלה פרסומת. טוב, בוא נריץ רגע את זה. Ads. Description. חצי שנייה בדיוק. אוקיי, בסדר, לא רוצה לשנות כלום. ואני רוצה להוסיף פה שדה שאחר כך אני אשתמש בו, שיקרא GPT, מראש, GPT. ו-searchable ו-retrievable create. AI. submit. אוקיי, עכשיו, הדבר הזה, הנה עכשיו זה עובד, מייצר לי חיפוש, כן? שאם אתם זוכרים את התלונות שהיו כתובות,
אז, שכחתי לשים את זה עברית, בסדר. אז מה שזה עשה זה שכאילו, כשאני עכשיו, זה כמו גוגל, בסדר, אני עכשיו יכול לחפש כל מיני דברים, אני יכול לחפש לפי מיקום גיאוגרפי וכל מיני דברים, באמת חיפוש מאוד מתקדם, כמו שאתם מכירים בגוגל, שנותן לכם את התוצאה הכי קרובה למה שאתם מחפשים, אבל אחד הדברים היפים זה שזה נותן המון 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 יכולות מטה דאטה נוספות, כמו שאמרתי, extension לדאטה, ותשימו לב, נגיד, mask test, בסדר? זאת אומרת, יש פה נגיד שם של חברה, בסדר? או שם של בן אדם, דברים כאלה, תשימו לב שהטקסט, כאילו, אתם יכולים לקבל אותו בלי השמות או בלי הדברים, אוקיי? או לקבל translation, או לקבל עוד דברים, בסדר? זה השירות של הסרט שאני לא באמת רוצה להתקדם, להתמקד בו, כמו שאני רוצה להראות לכם שאפשר לחבר לשירותים כאלה, כמו לכל שירות אחר, את OpenAI. זאת אומרת, אתם יכולים לקחת, פה יש לכם בצד, יכולות, בסדר? חיבור חיצוניות. אתם יכולים להוסיף פה image analytics, אתם יכולים להוסיף פה מלא דברים. אחד הדברים שאתם יכולים להוסיף זה API, ואני אוציא רגע את ה-API כאילו שכבר מוכן. אתם פשוט פונים לאיזשהו שירות שאתם מקימים, אם זה function, אם זה logic up, אם זה כל דבר אחר. מוסיפים אותו כסקיל בפתרון שלכם. אוקיי, רגע, איפה אני? זה כסקיל. מקום שאתם צריכים לעשות עכשיו, אני רואה, צ'נזה, סאמרי, עם סייל, ויש לכם סקיל חדש. עכשיו, הדבר הזה, מה שזה עושה, זה שאם אני עכשיו אתחיל את המנוע חיפוש, אני אעשה ריפרש לאינדקסים, זה על כל רשומה שהוא מוצא בטבלה או במסמך או כל דבר אחר, הוא הולך ומריץ את השירות הקוגניטיבי, בסדר? מול OpenAI, בסדר? אז אתם יכולים ללכת ל-OpenAI, ולעשות, לא יודע מה, לעשות תוספת של נתונים נוספים. אתם יכולים לעשות קלסיפיקציה עם OpenAI, אתם יכולים לעשות summarization, כן? עם OpenAI, לעשות באמת כל דבר שאתם רוצים עם OpenAI, עם האינפוט שמגיע מתוך השירות. זאת אומרת, אתם מחליטים איזה נתונים אתם מעבירים ל-OpenAI, ואתם מחליטים מה הנתונים שאתם רוצים שיחזרו מ-OpenAI, וכל הדבר הזה ביחד, בסדר? מתלבש על התוצאה, בסדר? שמתקבלת, ואז פה, אם אני אריץ את זה, אז תחת השדה של GPT, או כל שדה אחר שתבחרו, התוצאה שהתקבלה מתוך GPT, בסדר? תיכנס לכאן. בסדר? אז זה ממש מגניב. עוד אופציה זה להשתמש, נגיד, ב-ChatGPT בתוך צ'טבוטים, אוקיי? אם אתם מכירים את ה-Power Virtual Agent של מייקרוסופט, מאוד קל להשתמש בו, דרך אגב, בשביל לייצר צ'טבוטים. בארגונים פנימיים זה גם ממש מגניב עם כל התפיסה של לואו קוד נו קוד. אז רק דוגמה, כן, אני אראה לכם צ'טבוט שאם אני רגע יוציא, רגע, כן, בוא נעשה, אם אני אקח את הצ'טבוט הזה, אז לקחתי את OpenAI ואמרתי לו דבר כזה, כל פעם שאתה פונה ל-OpenAI אני רוצה לדבר עם מרווין, מישהו זוכר את המדריך של הטרמפיסט לגלקסיה, אז יש רובוט שהוא בדיפרסיה, כאילו רובוט כזה עם בעיות אישיות. אז אמרתי ל-OpenAI שכל פעם שאני פונה אליו, אתה פונה, אני תמיד מחזיר לי תשובה של מרווין, בסדר? איזושהי תשובה מאפן כזאת. עכשיו, אם תשימו לב, וזה אני כן יכול להגדיל למסך, אוקיי? אז הוא אומר להם, הוא אומר לכם נגיד שלום, בסדר? ונגיד, אתם יכולים לשאול אותו כל מיני שאלות, נגיד, סתם דוגמה, what about... ושימו לב שכאילו התשובה היא תהיה קצת יותר כאילו כזה בעולמות של I'm just a robot after all, כן, כאילו, שימו לב שהוא כזה דיפרסיבי קצת, ואם כאילו תמשיכו להתכתב איתו אז הוא כאילו יהיה כזה. אבל אחד הדברים היפים שאתם יכולים כאילו, זה פיצ'ר בייסט שאתם עושים ברמת ה-OpenAI, זאת אומרת פה, אם אני אחזור רגע ל-OpenAI, ראיתי לכם את זה בקונסול, שאתם יכולים להכניס פרומפט משלכם, זוכרים? זאת אומרת, היה את זה פה, כאן, את החלק הזה, אז נגיד אתם, כאילו פה בתוך OpenAI, בתוך Azure, אני אומר לו שהוא מרווין, ושהוא אמור לענות לי בצורה מסוימת. עכשיו אם אני אקח את אותו צ'טבוט, הכנסתי פה אופציה להחליף את האינפוט שנמצא כאן, כן? ואני אגיד לו, change the rules, בסדר? ואז אני אגיד לו, answer always as a cat.
עכשיו תשימו לי ממש מצחיק. What about Azure and OpenAI? טוב, זה יפה תמיד כשמקבלים שגיאות בדמו. בוא נראה, טטטטטט. בוא ננסה עוד פעם. רק בשביל הכיף. אני לא לבד, כאן בשיחה. לא. לא לבד. לוז. בכלל לא לבד. מה זה? אני מחכה לשאלות, לחלק של השאלות. אתה יכול להתחיל לשאלות. יש בינתיים מלא שאלות בצ'אט, סתם שתשים לב. כן, אני חושב שאולי נגיע לזמן של השאלות, כי הזמן דוחק בנו, ומקסימום אנחנו נעשה עוד איזשהו סשן המשך. אז לפי דעתי, אם סיימת את הספציפית הנושא הזה, אז אפשר ללכת לכיוון השאלות. אפשר להתחיל? זה בסדר מצד כולם, אם אני אתחיל עם השאלות? יאללה, יאללה. אני אעשה את הפתיחה. אוקיי. היי ליאור. טוב, קודם כל, שמי זאב, אז קודם כל נעים מאוד. אני מניח שאם יהיו סשנים הבאים, שנכיר ככה אחד את השני. אוקיי. אני אגיד לך, אני קצת קשה לי עם הטרמינולוגיה, אוקיי? קצת קשה לי עם הטרמינולוגיה שהיא מאוד מבלבלת, בעיקר אנשים שהם לא טכניים. שרואים את המוצר הזה ומתלהבים וחושבים שמחר יהיה להם בארגון ChatGPT שמחובר למערכות מידע שלהם, אז בואו נגיד, זה לא ChatGPT. ChatGPT זה אוסף של יכולות, אוקיי, כשאני נכנס ל-ChatGPT של OpenAI, אני לא מקבל את ה-ChatGPT שאנחנו מדברים עליו בתוך האז'ור. יש שם מגוון של יכולות שמתחברות ביחד לתת איזה סוג של צ'אט מאוד מאוד חכם, מתוחכם, כאלה, ולא על זה אנחנו מדברים פה. אנחנו מדברים, בוא נגיד שאנחנו מדברים עכשיו על מודל דה וינצ'י, בעיקר הוא המודל המהפכני פה, אוקיי? אז אנחנו מדברים למעשה על מודל שפה. זה בגדול. עכשיו, אני נגיד שעכשיו המטרה שלי היא לתת את המודל שפה הזה בתוך הארגון שלי. לא מחובר לכלום, כמודל שפה. תן לו knowledge, prompt, קבל תשובה. תן לו קטע טקסט, הוא יסכם לך. השאלה שלי היא כזאת, האם ברגע שאני מנגיש את זה, עושה deployment בתוך ה-one, בתוך הארגון שלי, האם אני מקבל א', הלוגין מתבצע, האם יש א', לוגין של היוזרים, זאת אומרת, האם השיחה היא ברמת המשתמש, האם יש המשכויות לשיחה, אוקיי? כמו שיש ב-ChatGPT שיש ב-OpenAI, זאת השאלה הראשונה, זאת אומרת, אם אני אתן קטע ממסמך, וישאל עליו שאלה, וה-Chat יחזיר לי תשובה, ואז אני אשאל עוד שאלה, מבלי לתת שוב את אותו קטע. ואז אני אשאל אותו, האם יש המשכיות בשיחה? באותו סשן כן. אבל בזה לא. זאת אומרת, בנפרד לא. בנפרד לא, אוקיי. שאלה שנייה, האם ניתן לתת לצ'אט רמות הגדרות שמגיעות אוטומטית? סתם דוגמה, אני אתן דוגמה. נגיד שאני יודע ש-90% מהיוזר שלי שואלים על מסמך של, אני יודע מה, נהלים בכוח אדם. אוקיי. האם אני יכול לטעון לתוכו את המסמך הזה פעם אחת, כביכול שיהיה בתוך המודל, וככה שהנולדג' הזה לא יצטרך לבוא כל פעם מבחוץ, כן. בכל סשן בנפרד? כן, לא הראיתי פה, לא הראיתי את זה מסמך אחת מאוד פשוטה, לא יודע למה, הוא לא נותן לי לעשות את זה, למרות שעשיתי את זה לפני כמה ימים, יכול להיות שכאילו שיגעתי אותו קצת, אבל יש פה משהו שנקרא מודל דיפלוימנט, שאפשר לקחת ולהכניס מודל, כאילו בעצם אתם מכניסים את הביג ג'ייסון שלכם, עם הכללים שלכם, אתם ממש עושים מודל, שהוא מתווסף למודל הקיים, והוא אקסטנשן למודל, זאת אומרת, אתם לוקחים את דיווינצ'י פלוס המודל שלכם, כמו שאמרתי, עם המסמכים שלך נגיד, אוקיי? זה לא כמו הפיצ'רים, בסדר? זה כאילו ממש אימון של המודל, אקסטרה. כן, אבל אז זה אומר שאני צריך לקחת כביכול איך זה עובד. אני מכניס לו את זה כמסמך, ואז המסמך הזה כביכול יושב אצלו, נגיד בקש, ואפשר לשאול עליו שאלות כאילו הוא חלק מהמודל, או שאני צריך לתת פרומפט עם שאלות ותשובות? לא, הוא חלק מהמודל.
אתה נתת, אתה אימנת אותו על הפרומפטים האלה לפני שהבן אדם ניגש אליהם. אז זה פיצ'ר מהמם. זאת אומרת, אני מקודם הצגתי שאני יכול לתת לו דוגמאות לשאלות ותשובות, אבל ההבדל של הדבר הזה שזה פיצ'רים, זאת אומרת, זה לא אימון של המודל, אלא זה ממש לקחת את הטוקנים שאתה משתמש בהם ולנצל אותם בשביל להגיד לו, אוקיי, זו דוגמה לשאלות ותשובות. זה לא מה שאני מדבר עליו. מה שאתה מדבר עליו זה לקחת את המודל, לעשות לו extension וללמד אותו על קובץ של אינפוטים. נגיד סתם דוגמה, יש לי את המניואל של המערכת ERP, נגיד סתם דוגמה, יש לי מניואל שלם שמכיל 5,000 עמודים. אבל רק אני אגיד את זה, מה שאתה מדבר עליו יותר מתייחס לפתרון שדיברתי עליו והצגתי אותו, ואני אשלח לך את הלינק לדמו הזה, תסתכל, שמשתמש לא בשירות OpenAI בשביל הדבר הזה. זאת אומרת, OpenAI לא אמור לעשות את מה שאתה אומר. זה בדיוק העניין. שהמודל שפה סך הכל אתה אומר, תשמע, אתה נתון את ה-knowledge, תביא לו משירותים אחרים. השירות, אבל שכה, המידע על המסמכים שלך נמצא בשירות, נגיד, כמו search, אוקיי? כן, כן. אבל כאילו המטרה של OpenAI זה NLP, בסדר? זה לא knowledge base, זה Q&A. בסדר? זה מאוד, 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 צריך תמיד לדעת לשים את OpenAI במקום הנכון שלו. זה NLP. כמה שלא תחשבו שהוא עונה חכם, זה מנוע שפה. בסדר? המטרה שלו זה לא לדעת את המסמכים שלכם, אז המטרה שלו פשוט לענות נכון לשאלה שלכם. זה הבדל. כן, אבל כדי שהוא יענה נכון על השאלה, אני חייב להביא את הקטע טקסט, את הקטע הטקסטואלי מהשירותים האחרים. כן, אז לא הראיתי לכם נגיד איך הדבר הזה נראה, אבל נגיד אני יכול להראות, זה בדמו הזה, אני אשלח פה את הלינק. אבל אתה אומר שאני יכול ליטול לו מסמך גדול, שיהיה כאילו extension של הדבר הזה, ואז זה חלק שהוא built in, שלא צריך להביא אותו מהפיצ'רים האחרים. חד משמעית. שאלה קטנה, כשטוענים את המסמך הזה, זה לוקח לי חלק מהטוקנים של הפרומפט, או שזה ממש אקסטנשן נפרץ, זאת אומרת, זה לא נוגע לי בטוקנים של הפרומפט. מה שהוא מדבר עליו זה מודל, אבל אתה יכול לעשות גם הוספה של, כאילו, של פיצ'רים שהם כן טוקנים, אבל בגלל זה אנחנו אומרים, כמות טוקנים שאתה רוצה לעשות כל פעם שאתה מלמד, נגיד, בוא אני רגע אעשה שיתוף לדבר הזה רגע. מה שהראיתי לכם במודל, זה ש... רגע, אני רק אציג את זה. אבל הרעיון היה זה שאם אתם הולכים פה ל-OpenAI אז יש יש את ה-file management שזה מה שאתה מדבר עליו עכשיו, אוקיי? שאתם יכולים להביא data set ל-fine tuning, אוקיי? שימו לב, זה data set ל-fine tuning, זה ממש לקח קובץ big json עם מה שנקרא שאלה תשובה, בסדר? קלסיפיקציה. והדבר הזה מייצר מודל חדש עם אקסטרה. זה שונה לגמרי ממה שהצגתי פה, שמדבר על זה שפה אני נותן לו את החוקים, ופה אני נותן לו דוגמאות, כאילו, ונותן לו כמה וכמה וכמה כאלה דוגמאות. הדבר הזה עולה לכם טוקנים. בסדר? ובגלל זה להכניס פה נגיד מיליון, מה שנקרא, מסמכים, רק בשביל לענות לתשובה מה התשובה הכי נכונה, זה לא נכון. בסדר? ליאור, אבל בדוגמה הקודמת שהראית, שתועלים את המסמך, מה שהראית מקודם, שאני יכול לתת ממש לעשות מודל כביכול משלי, נכון? אבל שם מה שאני צריך לתת זה לא את נגיד מסמך, את המניואל. אני צריך ממש לתת דוגמאות לשאלות ותשובות. זה הקלסיפיקציה, כן. אתה אומר, אם... אז עכשיו לייצר עליו, איך אני אייצר על המסמך הזה עכשיו שיש לי סתם דוגמא, מניואל מסוים, איך אני אייצר עליו שאלות ותשובות? לא, אתה מבין? אתה צריך להפריד מה אתה רוצה לעשות מהמסמך. אני הראיתי מקודם בשירותי הסרצ' שהרעיון של לקחת מסמך ולפרק אותו למטה דאטה שלו, זה מה שאתה צריך. ואת זה אתה משיג בזכות שירותים כאלה, ואת זה אתה כבר עושה על סמך המטה דאטה שהוצאת מתוך המסמך. זאת אומרת, אתה קודם כל צריך לפרק את המסמך, בסדר? כל מסמך אתה צריך לפרק, להוציא ממנו את הנתונים שאתה רוצה להשתמש בהם לאימון, ואז לקחת אותם ולאמן עליהם. אתה לא לוקח את המסמך ומאמן, הזיז. הבנתי. סתם יקר, מיותר. אתה אומר, קודם כל תשתמש באזור קוגניטיב סרצ' לחפש חלקים, לקטלג את המסמך שלך, אוקיי? ואיך אני מייצר אחרי זה פרומפטים ושאלות על הדבר הזה? אני צריך כביכול לתת לו שאלה ותשובה. שאלה, כאילו כביכול מסמך, קטע מהמסמך, שאלה ותשובה, נכון? כדי שיתאמן, כן. שזה כאילו היה אינפוט שלו. כן, כן. אז העניין, אז זה לא שאני מעלה לו איזה מסמך, ואומר לו, תקשיב, זה אצלך בזיכרון, כל פעם שיוזר אומר את המילה ERP guide, או ERP manual, תדע שהוא מתייחס לטקסטים שנמצאים במסמך הזה.
זה אני לא יכול לעשות. הרעיון הזה היה, תוציא רגע את OpenAI ממה שאתה מבקש, בסדר? מה שאתה מבקש, בסדר? זה היה קיים עוד לפני OpenAI. זה קיים בשירותי קוגניטיב, בסדר? זה קיים בשירותי חיפוש, אם ב-AWS ואם ב-Azure, אוקיי? ובהם אתה יכול לעשות את זה. OpenAI, לא, זה לא המטרה שלו. אוקיי, בסדר גמור. אם OpenAI זה משהו... קופסה סגורה, תן לו knowledge, קבל תשובה. עם OpenAI מה שתוכל לעשות, בתור הדוגמה, יש לך סעיף 4.8, אתה יכול לבקש ממנו להסביר את הסעיף הזה במשפט אחר. אני מבין, דוגמה. אבל אני לא יכול להגיד לו מה הם הנהלים, סתם דוגמה, מה הם הנהלים לכניסה אחרי שעה 7 בבוקר מתוך מסמך של כוח אדם. זה אני לא יכול להגיד לו, אני צריך לתת לו את זה. אתה יכול להגיד לו הכל, פשוט לא ידע את המסמך שלך, אלא אם עשית פיינטיונינג. אתה צריך לעשות פיינטיונינג למודל. זאב, אתה תוכל לעשות את זה, אבל זה כמו להשתמש בטיל בליסטי כדי להרוג נמל. אוקיי. זה פשוט לא... זה לא ה-usage של קייס שלו. באופן כללי, כאילו, הרעיון של OpenAI, ה-use case שאתה מציג זה לא המטרה שלו, זה כמו שאמרתי מקודם, אני לא לוקח את OpenAI ושם אותו בפרונט, אני משתמש בו ככלי להוציא איזשהם, מה שנקרא, דברים מסוימים, בסדר? זאת אומרת, אני רוצה לעשות summary, אני רוצה להוציא איזשהם דברים, זאת אומרת, זה מנוע שפה, זה לא, כאילו, זה לא מה שעומד מלפנים השירות שלך, וכאילו, אתה פונה אליו על כל דבר, בסדר? אז זה רק כאילו בהכנסה של הקונטקסט הזה, זאת אומרת, OpenAI לא בא להחליף לך שירותים של חיפוש, ולא בא לחפש, כאילו לעשות אינדקסים, זה לא המטרה שלו. אפשר לדבר על זה, שאם אתה רוצה לעשות קלסיפיקציות ודברים כאלה, אז כאילו יש מודלים שעושים את זה, זה יעלו לך הרבה פחות כסף. ברור, אז אתה אומר, תעשה אינדקס על המקורות, אינדקסים על המקורות מידע שלך, לא חשובה, ואז את התשובה שאתה מגיע לך מהפיצ'רים האלה, תן לה... תן לה OpenAI, והוא ייתן לך את זה בשפת בני אדם, נגיד. אז הצגתי, נגיד, אתה יכול להשתמש בין OpenAI, בסדר? בשביל לבנות את המטדאטה לתשובות, לאפליקציות האחרות שלך, ואתה יכול להשתמש ב-OpenAI כחלק מהמנוע התשובה שלך, אבל כאילו עוד פעם, כסוג של צ'טבוט, או סוג של אינטראקציה כזאת. בסדר? זה לא, המטרה שלו זה לא עכשיו לעשות כל העבודה, בסדר? זה, כאילו, מה שאני רואה שאנשים עושים ChatGPT, כן? כאילו, בוא תכתוב לי את הנוסחה, בוא תכתוב את המסמך, בוא, זה לא זה. המטרה שימוש כזה הוא שימוש כאילו שהוא לא נכון ברמת ארגון, אתה תשלם פשוט סכומים הזויים של כסף על משהו שהוא לא נכון לבקש ממודל שפה. תקשיב, מה שאתה אומר הוא מאוד מאוד חשוב, כי אני אגיד לך למה. יש פה הרבה אנשים טכניים, אבל יש פה אולי מעט אנשים שהם מעבר לרמה הטכנית, הם CTOים או אנשים שברמה האסטרטגית. ברמה האסטרטגית, וזה לדעתי משהו שמייקרוסופט לא הצליחה להעביר, אוקיי, כשהיא אמרה שהיא לוקחת את ה-ChatGPT, והמילה ChatGPT מפריעה לי, עוד פעם, קשה לי עם זה, כי כשהיא לוקחת את ה-ChatGPT ומעבירה אותו לאז'ור, נוצר הרושם, לי זה מובן שזה לא המצב, אבל נוצר הרושם שכביכול ניתן לעשות את מה שיש היום ב-OpenAI ב-ChatGPT, ניתן להטמיע ברמה הארגונית, וזה לא המקרה. לא. הערה חשובה לא, זה לא, זה פשוט מוצר אחר לחלוטין. זאת הערה ממש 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 חשובה. אני במקרה סיסו, וגם מנהלת קהילה של עורכי דין, והשיחות הן ממש בדיוק על מה שאתה מדבר עליו זה. עולם החלומות אני מקבל. לגמרי כך. אני מאמרת שציפיתי יצא זה, אני לגמרי כך. השיחות של היוזרים זה עכשיו אני אתן לו סטרינג, עכשיו אני אתן... תרגם לכם את זה בסדר, השפה הטכנית. עכשיו אני אתן לו סטרינג, אני אתן לו איזשהו פרומט, אני אשאל איזושהי שאלה, ואני אוכל לאתר את כל המידע הפרטי שיש לי בארגון. ממש, דברים מהסוג הזה. אבל רגע, שנייה, אני רק אשים את זה בקונטקסט. תשימו לב שהמוצרים, המוצרים... מה, אלי? אלי, אמרת משהו, לא שמענו אותך, יש מלא רעש ברקע. בכל מקרה, מה שאני חושב, וזה מאוד נכון, כאילו, במה הארגונית, אני עוזר רגע את מה שאתם מכירים ב-OpenAI בחוץ, בסדר? מה שהילדים שלנו משתמשים, מה שאני משתמש בכל בן אדם אחר, אלא איך אתם מנצלים את הדבר הזה בתוך הארגון. בתוך הארגון, להשתמש בזה בצורה מופשטת, זה לא נכון, צריך ללנקד את זה מאוד, צריך להשתמש בזה רק במקום הנכון, לדעת מה האינפוטים שאתם נותנים, מה האוטפוטים שאתם מצפים לקבל. זאת אומרת, החלום הזה שכאילו, אוקיי, טוב, הוא יודע לעשות הכל ולכתוב הכל, אוקיי, זה טוב, אבל זה לא טוב ל-use case ארגוני,
כן, אבל תבין, ליאור, הדבר הזה, כשאני הולך לאתר עכשיו, של OpenAI, עוד פעם, ChatGPT, אני מקבל שם יכולות שהן חלומיות, אוקיי? חלומיות. זה, אפילו את הדבר הזה, לא יהיה לי בארגון. למה? אני אסביר גם למה. איך אני יכול לעשות את זה? אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה. ChatGPT באתר משתמש ב-API של מה שיש אצלם באתר. אבל הוא לא משתמש רק ב-API מסוים, הוא משתמש בכולם. נכון. בצורה מסוימת, יפה. אתה לוקח צוות פיתוח, הם רושמים לך צ'אט שמשתמש בכל ה-API שאתה יכול לקבל, כי אתה יכול להפעיל את המודלים, כמה מודלים אצלך, והוא יעבוד מולם. רגע, אני רוצה לחדד את מה שאמרת. אני כבר עבדתי מול ה-API של ה-OpenAI, אוקיי, הפרטי, ואני יודע את היכולות שלו, אבל זה לא המצב פה ואני אסביר למה. אתה יכול לעשות פיינטיונינג עם המידע שלך הפנימי, מה הזכות הגדולה, מה הבעיה? פשוט אתה עושה פיינטיונינג למודל שלהם, זה קצת יותר מסובך, ואחרי זה יש לך מודל עם כל המסמכים והנתונים שלך, אין בעיה. נכון. אבל שוב, אני רק אשים את זה במסגרת. מה שאתם מכירים בחוץ ומה שמתייחס למה שאתם יכולים לעשות בארגון, ההבדל הוא בעלויות. בסדר? בסופו של דבר, הדבר הזה עולה כסף, ועולה הרבה כסף אם משתמשים בזה לא נכון. יש המון כלים, אם זה שירותים קוגניטיביים אחרים, ואם זה לבנות מודל משלכם פרטי, ואם זה להשתמש בשירותים שלא משתמשים באף אחד מהשירותים האלה, שיעשו את העבודה הרבה יותר טוב כיחידות עצמאיות, מאשר להקבקש איזשהו סוג של ג'נרל AI שיפתור לכם את הכל, בסדר? זאת אומרת, חשוב לדעת, זה כמו ענן, בסדר? זאת אומרת, אני זוכר את השיח הזה כשעלו לענן, אז זה שאתם עושים lift and shift, זה כאילו, ה-lift and shift פה זה של החלום שלכם, זאת אומרת, לקחתם את החלום שיש לכם, והכנסתם אותו as is בשימוש ב-OpenAI, זה שזה מאפשר את זה, זה לא מה שנכון להשתמש בזה. כן, אבל אני חושב שיש גם פער ביכולות. כי סתם דוגמה, אם אני נכנס ל-OpenAI, ל-ChatGPT, ואני רוצה לקבל קטע קוד, הוא כבר לא משתמש ב-GPT, מה שנקרא, הוא משתמש בקטע של הקודקס. אוקיי? זאת אומרת, ה-ChatGPT מאגד בתוכו, בדיוק כמו שאמרו פה מקודם, מאגד בתוכו המון המון endpoints של OpenAI, כביכול למקום אחד. אבל אתה לא תקבל OpenAI. אתה בדלי נגיד תקבל את כל מה שאתה חושב בתוכה. ה-API של GPT 4 כותב קוד בדיוק כמו קודקס, לא צריך להשתמש בקודקס. בדיוק. אבל הוא לא קיים כרגע באז'ור. הוא קיים בפריוויו. הוא קיים בפריוויו. יש 4 בזה, אבל לא עוד פעם, אני עדיין לא רואה את ההפרש הכזה מהותי בין 4 ל-3, לאנשים שכאילו עוד לא התחילו, זאת אומרת... פרש דרמטי, כי... לא. אני רגע... רגע, אני יודע שהוא יודע, הוא הרבה יותר חזק בכמות הפרמטרים שהוא מקבל, אבל אני רגע מוציא את זה משם. אני לוקח את אנשים עוד לא השתמשו ב-3 בשביל לקפוץ ל-4. צריך למצוא את ה-use case העסקי לניצול של הדבר הזה ולהכנסה של זה כ-use case, בסדר? זה המשהו. אני אגיד לך מה ה-use case, ה-use case של המנכלים. ושברגע שהם שם קיבלו ממייקרוסופט את העניין שזה נקרא ל-ChatGPT, הם רוצים עכשיו כזה דבר. ChatGPT, אוקיי? שמחובר למערכת ERP, מחובר למערכת ERP, ועכשיו אתה שואל אותו, כמה הכנסות למחסן היו לי בינואר? תסתכל על פלאגינים. היו לך 300 הכנסות, עלה לך 5 מיליון דולר, חומרי גלם, מחובר, יודע לשלוט מהדאטאבייס מידע, יודע לשלוט מהמסמכים מידע, אני לא נכנס בכלל לעניין של הסקיוריטי, מי מותר לו לדעת מה, איזה יוזר מותר לו לגשת לאיזה שדה בדאטאבייס, זה בכלל דברים שלא מדברים עליהם, אבל אני ברמת החלום עדיין. אבל יש פה, אני אומר לכם פעם... מה שאמרת, אם אני נמצא בפגישה הזאת, אני לא אומר ש-OpenAI זה הפתרון, אני אומר ש-OpenAI זה חלק מפתרון. בסדר? זאת אומרת, ב-use case שאתה מציג, שברמת ההנהלה הם מסתכלים על זה, שוב, הרמת הנהלה לא תמיד מכירה את הצד הטכני, ובטח שלא מכירה את העלויות של הדבר הזה. זה שאפשר למכור חלום. אבל זה לא רק עניין של עלויות, ליאור. לא, בטח זה עניין של עלויות. גם אני בארגון מאוד עשיר, זה לא בר מימוש הדבר הזה. לא, שנייה, אבל זה שזה, זה לא נכון, זה הכל עניין של מחיר. בסדר, לאה רואה את... לא, סליחה, זה לא רק עניין של מחיר. זה לא עניין רק של מחיר. אני חושבת זה וליאור, אני חושבת, בואו, שנייה. אנחנו, חלק מהתפקיד שלנו כמנהלים בחברה, זה לבוא וגם לבוא למנהלים שהם לא טכניים, והם לא טכנולוגיים, ולהסביר להם מה
מה האפשרויות שעומדות בפניהם. ולבוא ולהגיד להם, תקשיבו, זה נכון שאתם רוצים להחליף את ה-BI במקום זה לשים ChatGPT, זה נחמד מאוד, אבל זה לא הדבר הנכון עבור החברה. למה? כי זה יעלה יותר זול, כי זה יהיה יותר נגיש, כי זה יהיה יותר מובטח. אלף סיבות. יכולות להיות לזה אלף סיבות, זה לא חייב להיות רק עניין של כסף. זה יכול להיות מהרבה מאוד סיבות ארגוניות אחרות, וזה התפקיד שלנו, לשים עבורם את הדברים לאשורם על השולחן, והם צריכים לקבל את ההחלטות. חד משמעית. חד משמעית. אני פשוט מדבר על הקטע של כסף, כי בסופו של דבר אנשים צריכים להבין שהעלויות של הדבר הזה, בחלום גדול כזה, של מה שנקרא, פותר את כל הבעיות שיש בעולם, זה מחיר פשוט עזוי לדבר הזה. בגלל זה אני אומר, הרעיון זה להתאים את הטכנולוגיה הנכונה ביותר, לפתרון, זאת אומרת, ולבעיה, כן? ומה שאני מציג כאן זה יכולת של מייקרוסופט שהכניסה את OpenAI כחלק מהשירותים שלה ומספק את התמיכה של מייקרוסופט, מספק את שירות סאסי שבחסות ובקובע של מייקרוסופט ומאפשרת את ההבטחת מידע ואת הדברים של מייקרוסופט, משהו שבדרך כלל אם היית צריך לאשר את OpenAI בחוץ, לעומת לאשר אותו עכשיו מול הוונדור, הרבה יותר קל. בסדר? זאת אומרת, גם את מערך ההבטחה ומערך הלוגים, וזה שזה בפנים, בתוך הארגון שלך. זה שזה endpoint בתוך הארגון שלך, כן? אז אני, כמו שאמרתי, אני ניסיתי לא להיכנס לרגע לעולם של OpenAI, מה היכולות של OpenAI כ-OpenAI, בכוונה, כי זה באמת תחום ענק, עם מלא מאוד יכולות, ובאמת שכל ארגון מגיע עם הדרישות שלו והבעיות שלו, ו-OpenAI נכנס, רוצים או לא רוצים בכל מקום, בסדר? יש את זה כבר באופיס בכל מקום, יש את זה בענן, יש את זה מאחורי, יש בוולקציות, זה כמו ש-AI באופן כללי נכנס לנו בכל דבר. הטרנספורמציה צריכה להיות מותאמת, זה לא הולכים עכשיו ושוברים את הכלים עם כלי ענק שמה שנקרא אוכל את הכל. בשביל לייצר שאילתה טובה ל-BI אפשר להשתמש ב-OpenAI, אבל זה לא מחליף את ה-BI, בסדר? זה הנושא החשוב, זה שיש מישהו שיודע לייצר שאילתה נכונה, בסדר, אני יכול לקחת פרומט רגיל של מנהל ולהעביר אותו ל-SQL או לייצר, לא יודע מה, נוטבוק או לא יודע מה, לייצר כל דבר אחר כתוצר, והתוצר הזה ירוץ באפליקציה וייתן את המענה, זה מעולה. אבל זה לא יעשה גם וגם וגם וגם, בסדר? זו הפרדה. אז אולי זה יעשה, אגב, דרך אגב, יכול בהחלט להיות שזה יעשה. ההתנהלות המהירה שקורית בעולם ה-AI, זה יכול לקרות גם בעוד שנה, שנתיים, בטירוף שרץ פה. אז בואו לא נסגור את האופציות, כן? אני מדבר על איפה שאנחנו עכשיו. בדיוק, רק כרגע, בינתיים, זה לא אפשרי, או לא כדאי, כלכלית. אבל שוב פעם, זה מנוע שפה, צריך להבין שזה מנוע שפה, זה לא מנוע BI, זה לא מנוע אנליטיקה, זה לא מנוע סטרימינג, זה לא מנוע קפקה, זה לא. זה מנוע שפה, הוא מקבל אינפוט, נותן אוטפוט שפתי. זאת אומרת, הוא לא בא להפיץ. זה בדיוק, אם זה בדיוק התחלתי ליאור, ושוב, פה אני חושב, אני לא יודע, תיקחו את זה לאן שאתם רוצים, אלי, אם אלי נמצא פה, אני חושב שפה נוצר איזה סוג של מיתוג לא נכון, של מה שכביכול נכנס לתוך האז'ור, אבל תודה בכל אופן על ה... אתה מקבל באז'ור את ה-OpenAI שאתה מכיר, זה אתה כן מקבל, ה-OpenAI שיש לך פה וה-OpenAI שאתה מכיר, זה אותו OpenAI, בוא נגיד, ברמה מסוימת, כן? יש איזה שמגבלות, אבל כמעט רוב היכולות קיימות, בסדר? בתוך מה שאתה מקבל באז'ור, ההבדל הוא זה שאתה מקבל כובע מייקרוסופטי, עם תמיכה מייקרוסופטית, עם כלי שנמצא בתוך אז'ור, מה שמאפשר לך להשתמש בכל השירותים הפנימיים ויכולות הפנימיות של מייקרוסופט, אם זה private endpoint ו-identity management וכל הדברים האלה, אתה מקבל את זה בתוך המוצר פנימי, ואתה לא צריך עכשיו לדבר עם OpenAI כגוף חיצוני, בסדר? זה היכולות שאתה מקבל, בסדר? וזה הצעד מאוד חשוב, דרך אגב, זה צעד מאוד מאוד חשוב, שאתה יכול לקבל את זה כחלק מהשירות והחשבונית שלך, שאתה מקבל ממייקרוסופט, בתוך הטננט שלך. זה לגמרי משנה חוקי משחק. זה כאילו, זה כמו שאתה יודע, רדשיפט, או כאילו, זה מוצר שלקחו, עטפו, שמו דאטה בריקס, נגיד דאטה בריקס, אתה יש לך גם באז'ור, וגם ב-AWS, וגם בגוגל, נכון? וכמוצר. אבל הכובע המייקרוסופטי נגיד של אז'ור ודאטה בריקס זה שווה ערך ל-OpenAI ואז'ור, בסדר? זאת אומרת, אתה מקבל מוצר עם כובע, עם תמיכה, עם כל היכולות, ואתה יכול להכניס את זה בתוך הארגון שלך, אם אתה ארגון מייקרוסופטי, אתה יותר קל לך, ואם אתה ארגון לא מייקרוסופטי, אתה עדיין יותר קל לך לעבוד עם שירות ענן כזה,
מאשר לעבוד עם OpenAI כשירות נפרד. אז זה היה הנושא השיחה, לא על OpenAI, מה היכולות שלו, בואו, מה היכולות של OpenAI, אני גם חושב שיש חוסר פרופורציה באיפה האנשים חושבים שOpenAI נמצא ומה הוא יכול לתת, ליכולת להכניס את זה ברמה שהוא. אז סליחה. הבדל בין מה שאנשים רואים, איך שהם רואים את ChatGPT ומה שOpenAI. זה נובע מסיבה אחת, זה נובע מהתקשורת והבאזוורד שיש מהדבר הזה, שבגלל שאיכשהו קרה, שבאמת פעם ראשונה לדעתי בעולם המחשבים, שכל האנשים בעולם הצליחו בידיים לגעת בדבר הזה, לפני שזה נכנס לארגונים עצמם. זאת אומרת, המוצר בא מבחוץ פנימה, עכשיו אנחנו מנסים לקחת את מה שכולם חוו על עצמם, ולנסות להכניס את זה ולהתאים את זה לארגון. אוקיי? תשימו לב שהרבה מאוד ארגונים מנסים להבין איך את החיה הזאת אפשר להכניס פנימה. זה לא בא מבפנים החוצה, זה בא מבחוץ פנימה. ויש לזה סט שלם של בעיות. בסדר? איך לוקחים את הדבר הזה ובאמת מתחילים לעבוד עם הדבר הזה. כן, אין ספק, מצטער קצת על הרעש, אבל אין ספק שבצד של האבטחה, ההגנה, משמעויות וכאלה, זה משהו שאנחנו נדבר עליו. כרגע אני נמצא באיזשהו בדיקה מאוד מעמיקה, ועם איזשהו שיח עם לא מעט סיסרים על הנושא הזה, אז אנחנו נוכל אחרי החג, כמובן גם בשיתוף עם ליאור, להתייחס, קודם כל להמשיך את מה שעשינו היום, והדבר החשוב זה גם החלק של הבטחה, אי אפשר לעשות כלום בלי הבטחה היום, אז בהחלט אנחנו נדבר על זה. עולה. טוב, באמת שזה נושא מעניין, דרך אגב, ובאמת שזה ברמה היומית ומשתנה כל הזמן. אפשר שאלה אחרונה? כן. נכון שאתה הראית שאנחנו יכולים לרשום דוגמאות לשאלות ותשובות, וזה לוקח טוקנים. כן. עכשיו, יש אפשרות איכשהו לייצר את זה כמטה דאטה לאחר זה? בתור דוגמה, פעם הראשונה אני נתתי לו דוגמאות ושאלות ותשובות, ופשוט אני לא רוצה לתת את זה כל פעם, אני רוצה פשוט לקבל את זה כמטדאטה, ואחרי זה פשוט לטעון את זה כבר כחלק מה... כג'י, כמטדאטה במקום שאלות תשובות. אז אתה רוצה את אבל זמני, כן? זאת אומרת, אני מטוען את זה פעם ראשונה, אבל לא רוצה שזה כל הזמן יהיה. דוגמה, אני פשוט טוען את זה עכשיו. אוקיי, בזבזתי אז הטוקנים, מקובל, הכל יפה, זה חלק על מה שהיה אמור להיות. אבל בתור דוגמה, אם אני מעלה אותו יותר מפעם אחת בשנה, אני מפעיל אותו, כן, אלא יותר פעמים. כל פעם, אז כל פעם אני הולך לבזבז את הטוקנים האלו. אז יש לך את מה שדיברתי מקודם, מה שלזה, וצגתי את הרעיון של המודל, שאתה יכול לעשות עליו fine-tuning, שזה עונה למה שאתה צריך. חשבת פשוט יכול להיות אפשר לטעון לו שאלות תשובות, ואז לעשות אקספורט של את זה כמודל כבר. ואז בפעם הבאה, במקום לתת שאלות תשובות, כבר לתת לו את המודל שקיבלתי על האקספורט. כמה שאני יודע, לא, אם יש מישהו לא. שיודע לענות את זה, אבל לדעתי לא. אוקיי. טוב. תודה. טוב, אז חברים, אחלה דיון, הרבה זמן לנו כזה דיון מעניין, ותודה למי שהצטרף, מי שנשאר עד השעה הזאתי. וכמובן, ליאור, תודה ענקית על, כמו תמיד, על תוכן מעניין. וחברים, אנחנו נעדכן בקבוצה של הג'ן AI, נעדכן על הסשנים הבאים. אנחנו מכינים עם הריאקטור איזשהו סריה של סשנים, אז אנחנו כמובן נעדכן, ושיהיה אחלה ערב, וכמובן חג שמח. חג שמח לכולם. תודה רבה, היה מצוין. חג שמח, תודה רבה. ההקלטה תהיה אבלבול בקבוצה, נכון? כן. יופי, מצוין, תודה רבה. תודה לך.